פרשת השבוע שלנו, פרשת תצווה, מופיע לאחר הציווי על המשכן ועל כליו, ציווי למנות את אהרון לכהן. וכתוב, ואתה קרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. השאלה נשאלת, מפני מה התמנה אהרון לכהן, הוא ובניו, הוא כהן גדול, והם כהנים אדיוטים, אדיוטות. זה נראה לא פשוט, אהרון הוא הכהן הגדול, לא? אבל יש מקום לשאול, שאלה מקדמית, מדוע באמת אהרון? אפשר שהיו אישים אחרים במחנה ישראל, שהם היו צדיקים נשגבים. מדוע לא משה רבנו? משה רבנו יכול היה גם הוא להיות כהן. אז בכלל נשאלת השאלה, מדוע דווקא אהרון ובניו, כמובן השאלה היא כמובן על אהרון, מדוע הוא זה שהתמנה לכהן? התורה אינה אומרת דבר. התורה לא מנמקת את פשר הבחירה הזו. ולכן אנחנו שואלים את השאלה ששאלה אבן עזרא. אבן עזרא שואל, למה נבחר אהרון להקדישו לשם? ואבן עזרא אומר שתי תשובות. תשובה ראשונה, אומר רבי אברהם בן עזרא, בעבור כבוד משפחת נחשון, שיהיו הכהנים מכפרים על בני ישראל. תשובה שבן עזרא אומר הוא שמחר ואחת מהשליחויות, המטרות של הכהנים הוא לכפר בני ישראל, ואשתו של אהרון, הלא היא אחותו של נחשון בן עמינדב, אלישבע הייתה אחותו של נחשון, וכיוון שנחשון היה נשיא שבט יהודה, שהוא הגדול והחשוב בשבטי ישראל, משום כך אהרון ששייך אל המשפחה הזאת בקשרי חיתום, הוא מתאים להיות כהן. ורמז לדבר הוא שבתולדות משפחת הלוויים נזכרה אשתו של אהרון, הלא אלישבע, אז זה מיותר לחלוטין, אז זה משנה לנו מי הייתה אשתו, אלא כדי, אומר אבן עזרא, להסביר לנו מדוע זכה אהרון אל הכהונה הגדולה. ועבור כבוד משפחת נחשון, שיהיו כהנים מחברים בבני ישראל. מדוע לא משה? אומר אבן עזרא, ואין לדבר על משה אדוננו, כי בורח היה. ומי ייתן לו עברית? כלומר, רוצה לומר שבעוד שאהרון היה נשוי למשפחה החשובה בישראל, לנשיא שבט יהודה, הרי שמשה רבינו היה נשוי לביתו של כהן מדיין. נאלץ אמנם לנישואים הללו, אבל לכל פנים לא מתאים שהוא בניו, כאן אלומת האור מוטלת על בניו של משה רבינו, יהיו בנים של מי שהיה כהן לעבודה זרה. אגב, אתם יודעים שהגמרא בבבא בתרא אכן אומרת שבנו של משה, ואפשר לומר נכדו של משה, היה כהן עבודה זרה. אז זו אם כן תשובה אחת. ועוד, אומר אבן עזרא, תשובה עניינית, כי תורח כל ישראל על משה ללמדם המצוות ולדון כל דבר קשה. כלומר, אכן גם משה רבינו היה ראוי, אבל הוא עסוק, יש עליו משימות רבות, משימות של הובלת העם, מנהיגות, לימוד תורה. אז לכן התפקיד הזה התפנה, ומי שזכה בו היה אהרון. אז הדגש, אם כן, לפי פרשו של אבן עזרא, הוא לא דגש של התאמה אישית. ברור שהוא מתאים מאוד, אבל בסופו של דבר, מדוע הוא נבחר? הוא היה נישואין. כבר מחר והוא היה נשוי לשבט יהודה,
ושבט יהודה היה הגדול והחשוב, אז ראוי שמישהו שבא ממשפחות מיוחסות כאלה, הוא זה שחפר על ישראל, ולכן נבחר אהרון. יש מדרש שאומר שהבחירה הייתה סגולית. הוא נתלה בכתוב מתוך בני ישראל, מכל הארצות בחר הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל. ומארץ ישראל בחר בבית המקדש. ומבית המקדש לא בחר אלא בבית קודשי הקודשים. כך בחר הקדוש ברוך הוא בישראל. ומישראל לא בחר אלא שבט לוי. ומשבט לוי בחר אהרון שלמר ובחור אותו מכל שבטי ישראל. אז המדרש מדבר על בחירה סגולית, המדרש אינו מפרש מדוע. אבן עזרא, כמו שאמרנו, גם הוא נתן איזשהו ביטוי, שהוא ביטוי סגולי יותר מאשר ביטוי של תכונות אישיות מיוחדות, מעשים מיוחדים, שבשלם אפשר לזקוף את הבחירה באהרון. אבל יש מדרש אחר שהוא אומר אכן גם משה רבינו היה ראוי לכהונה, אלא שהכהונה הזו נשללה ממנו. והחכמים של המדרש נסמכים על הסירוב של משה רבינו ברמת הסנה, כאמור ויאמר בי אדוני שלח נא ביד תשלח. ויחר אף אדוני במשה ויאמר הלא אהרון אחיך הלוי ידעתי כי דבר ידברו, וגם הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. ודיברת אליו ושמת את הדברים בפיו, אנוכי יהיה עם פיך ועם פי, וראיתי אתכם את אשר תעשו. ודברו לך אל העם, והיהו יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים. זה הסירוב האחרון של משה רבינו, והסירוב הזה מעורר כמה קשיים. ראשית, מהו טעמו של הסירוב? כתוב, שלח נא ביד תשלח. כלומר, משה רבינו מסרב, אומר מישהו אחר. על מי זה מישהו אחר? אז הראשונים נחלקו, האם זה סתם סירוב סתמי, כמו שהרשב"ם אומר, תשלח ביד מי שאתה רוצה, או שהכוונה היא, משה רבינו ענב אומר, יש אנשים ראויים ממני, כך למשל הסביר הרמב"ן, או שזה עדיין קשור אל אותה התנגדות, אני כבד פה, כבד לשון, לא מתאים. המדרש אומר פירוש אחר, מיד נראה, מה זה שלח נא ביד תשלח? עוד כתוב, ויחר אף השם במשה, ויש להבין מה משמעותו של חרון האף הזה. האם זה חרון האף שהיו לו תוצאות? כמו שבדרך כלל, אם חרה פה של השם, אז יש לזה השלכות. ומה הקשר בין ויחר אף השם במשה, ויאמר עלה אהרון אחיך הלוי. כלומר, הקדוש ברוך הוא נכנע פה לסירוב, אומר, טוב, זהו, אתה לא רוצה, די. או שיש קשר בין הסירוב לבין הבחירה באהרון, ודווקא באהרון. אז כדי לברר את השאלות הללו, אנחנו נביא גמרא ברייתא במסכת זבחים, שהברייתא דנה במעמדו של משה רבנו ככהן. משה רבנו היה כהן, כתוב משה ואהרון בכהניו, אז מכאן שגם משה רבנו היה כהן, אנחנו רואים גם שהוא הקריב בשמונת ימי המילואים, אילולא שהיה לו מעמד של כהן, הוא לא יכול היה להקריב. בברייתא מובאת מחלוקת בין תנאים, מה היה משך הזמן שבו נתכהן משה? כלומר, כמה זמן הוא היה כהן? הדעה הראשונה, ידעתו של רבשו בן ככה, ורבשו בן ככה מסתמך על הכתוב שהזכרנו קודם, ואיחר אף השם במשה. רבשון מקרחה אומר כל חרון אף שבתורה נאמר בו רושם וזה לא נאמר בו רושם. כלומר לא היו לזה תוצאות, והכוונה שלו היא שמשה רבנו היה כהן כל 40 שנה במדבר. וכך אמרו כמה מתלמידיו של רבשון בקרחה שמשה רבנו היה כהן כל 40 שנה במדבר. בפשטם שכתובים אנחנו לא יכולים לגלות זאת, שכן כתוב שאהרון היה כהן, אבל רבשון בקרחה גילה לנו שבמקביל גם משה רבנו היה כהן והוא יכול היה להקריב, הוא הקריב מתי שהוא רצה. הדעה השנייה שמופיעה במדרש היא דעתו של רב שמעון בר יוחאי. רב שמעון בר יוחאי אומר, אף זה נאמר בו רושם. כלומר, אחרון השם במשה על הסירוב שלו הותיר רושם. שנאמר, הלא אהרון אחיך הלוי.
ולא כהן הוא. כלומר, המדרש שואל כאן, מדוע נאמר אהרון אחיך הלוי, ולא אהרון היה כהן, ולא כהן הוא. אומר שובה יוחאי, אחי כאמר, אני אמרתי אתה כהן והוא לוי. עכשיו הוא כהן ואתה לוי. שובה יוחאי אומר שהקדוש ברוך הוא רצה למנות את אהרון ללוי ואת משה רבינו לכהן, אבל בגלל שמשה רבינו סירב, אז משהו כך הוא הפך את המינויים ומינה את אהרון לכהן ואת משה רבינו ללוי. שיטה שלישית, חכמים אומרים לא להתכהן משה אלא שבעת ימי המילואים בלבד. ושיטה רביעית, זו השיטה של יש אומרים, ויש אומרים לא פסקה כהונה אלא מזרעו של משה, שנאמר משה איש האלוהים בניו יקראו על שבט הלוי, ואומר משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. צירוף של הפסוקים הללו ביחד מלמד שמשה רבנו היה כהן, אבל בניו לא היו כהנים, ולעומת זאת אהרון גם הוא וגם בניו. כתוב בדברי הימים, בני אמרם אהרון ומשה, ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים הוא ובניו עד עולם, להקטיר לפני השם לשרתו ולברך בשמו עד עולם, ומשה איש האלוהים בניו יקראו על שבט הלוי. אז משמע מכאן, מדיוק בפסוקים, שמשה רבנו אכן היה כהן, ולכן משה ואהרון וכהניו זה כפשוטו, אלא שהבנים שלו לא היו כהנים אלא היו שבט לוי, וזו הייתה המעלה של אהרון, של אהרון ובניו. וזה מה שכתוב, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו, בניגוד למשה שהוא רק הוא התכהן, אבל בניו איתו לא התכהנו. אז השיטה שם שום בר יוחאי שאומר, אף זה נאמר ברושם, כלומר שמשה רבינו נענש, מופיע במפורש במדרש. הזכרנו את המדרש קודם, אבל יש מדרש יותר מפורש שאומר, מה חרון אף היה שם, איזה חרון אף היה? אומר המדרש, שנטלה כהונה ממשה וניתנה לאהרון. כלומר, משה רבינו היה ראוי להיות גם כהן גדול, לא כמו שאמר אבן עזרא שהוא היה תרוד. משה רבינו, איש האלוקים, יכול הכל לעשות, הספקים שלו היו אדירים, אבל בגלל חרון אף השם, בגלל הסירוב, נטלה כהונה ממנו ועוברה לאהרון. והראיה היא, כמו שאמרנו, אמרו רבותינו, הלא אהרון אחיך הלוי, הנה הוא יוצא לקראתך, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הוא שולח אותו אל המפגש עם אהרון אחרי הסנה. והכתוב שואל, וכי מאחר שמר אחיך, איני יודע שהוא לוי, הם היו הרי בשבט הלוויים. אלא אמר לו, ראוי היית להיות כהן והוא לוי. בין היתר, היית ראוי להיות גם משה רבינו, גם מלך כפי שהוא היה, וגם כהן. כל המשרות היית אמור ליטול אותם. ולפי שאתה מסרב על דברי, תהיה אתה לוי והוא כהן. אומר המדרש דבר מאוד מעניין, וזה גם מאוד מובן. אומר המדרש, היו תוצאות לסירוב של משה רבינו. כהן הוא לא יכול להיות. להיות כהן בבית השם צריך הענות מוחלטת לדבר השם. אומרים חז"ל, על אהרון, מלמד שלא שינה. טוב, לא יודע, ברוך, למה טוב שהוא ישנה? לא, אומרים זה לא פשוט. לפעמים אנחנו רוצים לעשות איזה שינוי, אנחנו מבינים אולי טיפה יותר טוב. נכון, יש ציווי מפורש של הקדוש ברוך הוא, אבל צריך להתאים אותו, ולפעמים יש תנאים משתנים, ואולי זה נאמר לתקופה מסוימת, לא לתקופה אחרת. להיות כהן בבית השם, פירוש הדבר הוא, שכל העולם על הכתפיים שלך. אתם יודעים שהמשכן הלא הוא עולם קטן, וכל מעשה הוא מעשה שמשפיע על כל העולמות. אגב, כמו כל מעשה שאנחנו עושים. מעשים שאנחנו עושים הם לא רק מעשים שנוגעים לנו, אלא כל מעשה שאדם עושה משפיע רק עליו, אלא על כל הסובבים אותו. חכמי יסוד לימדו אותנו שמשפיע בכל העולמות. השם צילך על יד ימיניך. ויכול השם הוא הצל שלך, על יד ימיניך. הוא שדבר הוא, כל תנועה שאתה עושה יש צל. מלמטה למעלה.
כמו מלמעלה למטה. ולכן אומר המדרש, וזה שיטתו של רב שמעון בר יוחאי, משה רבינו לא יכול להיות כהן גדול, כי הוא סירב. וכהן צריך להיות מי שנענה במלאות, בהיענות מוחלטת לדבר השם. שאלת השאלה באמת, איך אפשר להבין? איך אפשר להבין? מדוע משה רבינו סירב? נכון, אנחנו יודעים, ענווה עצומה שלו, שלח לביאת תשלח, יש מתאימים ממנו. אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מצווה אותך. חז"ל אומרים במדרש ששבעה ימים הקדוש ברוך הוא הפציר בו והוא סירב. אנחנו מחפשים אולי נימוק נוסף, נימוק אנושי, שקשור למידותיו הנאצלות של משה רבינו. מדוע משה רבינו סירב לשליחות? ומה הפירוש? שלח לה ביד תשלח. אומר המדרש, רבנן אמרי, סבור הייתה שהיה מעכב משה ללך? האם אתה חושב שמשה רבינו לא הסכים לדבר השם? אתה ברוך הוא מלך ללכת, מה אתה מתווכח? אז מדוע באמת הוא אמר שלח לבית תשלח? למה הוא לא הסכים שבעה ימים? צריך פה איזשהו נימוק כבד משקל. כל הנימוקים שלו הראשונים לא מספיקים לבעל המדרש. אומר המדרש, אין אוכל, אלא כמכבד לאהרון. כשהיה משה אומר, עד שלא עמדתי, היה אהרון אחי מתנבא להם במצרים 80 שנה. המדרש פה מספר סיפור, שאנחנו לא כך פוגשים את זה בתורה. אלא הנביאים חשפו לוט, פתחו חלון לדבר מה שלא ידענו. הוא שכתב ביחזקאל, ויוודע להם בארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא התוודע לעם ישראל. הפירוש התוודע, הוא שלח שליחים. מי זה היה שליח? אומר המדרש, ומניין שאהרון היה מתנבא? שכן הוא אומר, זה כתוב בשמואל, ויבוא איש האלוהים אל אלי ויאמר אליו, כה אמר השם, אני לא נגליתי אל בית אביך בהיותם במצרים לבית פרעה, ובחור אותו מכל שבטי ישראל לי לכהן. הנה הנביא אומר שהקדוש ברוך הוא נגלה לבית אביו של אלי. מי הוא בית אביו של אלי? הלא הוא אהרון. איך אנחנו יודעים שזה אהרון, שלו התגלה שם במצרים? שנאמר, הוא בחור אותו מכל שבטי ישראל לי לכהן. זאת אומרת, מדובר אם כן על גילויי נבואה שהיו לאהרון, כשעם ישראל היה במצרים, הוא היה שליחו אהרון של הקדוש ברוך הוא כדי לומר לעם נבואות, עם נמצא בשעבוד נורא, אבל יש מי שמנבא להם כל אותם 80 שנה. אומר המדרש, אמר משה, עכשיו אכנס בתחומו של אחי ויהיה מיצר. בשביל כך לא היה מבקש ללך. זאת אומרת, למה אם כן משה רבינו לא רוצה ללכת? אומר המדרש, בגלל שמשה רבינו לא רוצה ליטול את כתר הנבואה ועטרת ההנהגה מידיו של אחיו הגדול. 80 שנה משמש אהרון אחי הגדול בנבואה במצרים, הוא השליח. אם אני עכשיו חוזר למצרים בתור המנהיג, אני לוקח ממנו את הנבואה, את ההנהגה. לא רוצה. לכן הוא מסרב. בשביל כך לא היה מבקש ללך. מיד, ואיר חרף השם במשה. צריך להבין למה. אז למה חרף השם במשה? למשה היה פה נימוק שהוא נימוק מאוד חזק. הלוואי, הלוואי, שכל אדם שמציעים לו איזושהי הנהגה, איזושהי משרה, כמובן מן הסוגים הללו, שהוא יגיד, רגע, במקום מי אני נכנס כאן? את מקומו של מי אני תופס? ויזוק את עצמו 7 פעמים. אז מדוע אם כן, מיד, כתוב מיד, ואיך הרף השם משה. טוב, אתם יכולים להגיד, אני אומר לך ללכת, מה, אתה לא סומך עליי? אני אומר לך ללכת, זה דבר השם. מי יכול להתמודד עם טענה כזאת? אבל
השיחה הזאת היא שיחת מוסר. אז אנחנו צריכים ללמוד כאן פן מוסרי. אז מדוע מיד ואיחר אף השם? שימו לב, כתוב במדרש שמשה אמר, עכשיו אכנס בתחומו של אחי ויהיה מיצר. אם משה רבינו היה אומר, לא ראוי שאני עכשיו אדיח את אחי, בדבר השם, אדיח את אחי בהנהגה שלו, אחרי ש80 שנה הוא נסע בסבל העם, אני הייתי במקומות אחרים, הייתי 20 שנה בארמון פרו, ואחרי זה ברחתי למדיין, ולא נסעתי במסע העם, ולא הייתי שותף לסבל הזה 80 שנה. לא ראוי שאני אבוא עכשיו. והייתי אומר, אקטוף את הפירות, ועכשיו אני זה שהוציא את עם ישראל במצרים. אלא מי שנסע במסע העם, הוא ראוי שיהיה במעמד של הנהגה. לו זה מה שהוא היה אומר, אז לא יחרון אף השם. אגב, באמת, התפיסה המוסרית הזאת הופיעה בהמשך, ששוטרי העם ונוקשיו, שוטרי העם, כיוון שהם אלו שספגו את המכות מידי הנוקסים של פרו, לכן הם זכו למינוי של גדולה ושל כבוד במדבר. מי שסוחב את המסע, הוא צריך לקבל צלש. אבל משה רבינו לא אמר זאת. משה רבינו אמר, עכשיו אכנס בתחומו של אחי ויהיה מיצר. זאת אומרת, הוא אומר, יכאב לו הלב. זה מאוד אנושי, אתם מבינים? זה מאוד אנושי. מה שאמר משה רבינו זה מאוד הגיוני. כל אדם היה אומר זאת. היה אומר, אחי הצעיר, איפה היית פה? 80 שנה, יום ולילה, אני הייתי עם האחים שלנו, אני נקים תחת הסבל. לא ישנתי לילות, היה נורא והיום. אתה הסתובבת במדבר עם הצון, עם השם פסלח. זה יעבור מאוד יפה. אבל עכשיו שמגיע הזמן להוציא את עם ישראל במצרים, עכשיו אתה בא? זה מאוד אנושי. אבל זה לא מתאים לאהרון. האם אהרון היה מצר? לא. למה חרף השם במשה? כי השפלת את אהרון. הרי מה כתוב מעיד? הנה אהרון אחיך הלוי יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. מה כתוב בו בתורה? תשימו לב, הקדוש ברוך הוא לא מספר על סיפור שאירה. הוא פגש אותך והוא שמח. כתוב משהו אחר. כתוב שהוא עתיד לצאת לקראתך. והוא עתיד לשמוח שהוא יפגוש אותך. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אחיך הוא אדם מציל, אדם גדול כל כך, בעל מידות מופלאות כל כך, שלא רק שהוא לא יצר על זה שאתה בא ולוקח ממנו ברגע החשוב הזה את ההנהגה ואת הנבואה, אלא הוא ישמח בליבו. זאת אומרת, הוא לא רק ישמח כלפי חוץ, יחבק אותך, אחי, ואיפה היית, ומה היה, וכן הלאה. אלא כתוב מעיד עליו, ורעך ושמח בליבו, מתוך לב מלא הוא ישמח. הוא לא יקנה בך. לכן מיד, ברך הרב השם ומשה. עכשיו זה מובן. עכשיו מובן מדוע אמר המדרש שראוי היה משה רבינו להיות כהן, על פי מדרגתו הגבוהה אין ספק. והמדרש אומר, בגלל התקרית הזאת, בגלל אי ההבנה הזאת, בגלל זה אהרון אחיך הלוי הוא זה שיוצא לקראתך, הלוי הוא יהיה כהן. ברור. כיוון שהכהן הוא זה שנושא את מסע העם על ליבו. הוא זה שנועד לכפר על העם. מי אם לא אהרון, שעליו נאמר ורעך ושמח בליבו? שעם אצילות, עם גובה, עם גדלות.
לא מבקש לא את המשרה הזאת ולא את העניין הזה, אלא הוא רוצה שהאדם המתאים הוא זה שיעסוק בעבודת השם, הוא זה שישרת את הקדוש ברוך הוא. כמובן שזה חוץ מאשר האישיות הכבירה של אהרון, שבמשך כל אותם 80 שנה שהיה שיעבוד של עם ישראל במצרים, ששטופת הטומאה והזימה ועבודת אלילים, הוא התעלה להיות נביא 80 שנה ולמצוא ולבשר את דבר השם, לקיים שיח מתמיד עם הקדוש ברוך הוא כנביא. ולכן גם אחרי המפגש בהר חורב, אותו מפגש שעליו נאמר ורחב ושמח בליבו, אהרון לא הודח מהתפקיד שלו כהנהגה וכנביא. שרי כתוב, הוא אהרון ומשה אשר אמר השם להם הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים יציב אותם. זאת אומרת, הוא ממשיך להיות חלק מההנהגה וגם הוא מוציא. הם המדברים אל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא משה ואהרון. שאלתם את עצמכם, מה זה הוא משה ואהרון? הם מדברים על משה ואהרון, מה זה הוא משה ואהרון? אומר רבי חילתא, כתוב, הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון. זה גם לא מובן. הרי התורה העידה על משה שלא קם נביא או אדם ששקול כמשה רבינו. אז מה זה שכתוב? הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון, לומר ששקולים כאחד. הכוונה היא כמובן שהתורה לא מקפחת את שכרו של אהרון. וכל אותם 80 שנה שהוא נסע במסע העם, וגם בזמן היציאה ממצרים, אתה אומרת, הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון, הם שקולים. בעניין הזה של ההנהגה וההוצאה של עם ישראל במצרים, התורה לא מקפחת את שכרו של אהרון, שזכה בגלל ורעך ושמח בליבו להיות הכהן. כהן גדול, הוא בניו. באמת אנחנו מוצאים טוב פעמים בתורה שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה ואהרון. יש לו את משה רבינו. למה מדבר השם אל משה ולאהרון? למור. טוב פעמים. לומר שלא הסתלקה ממנו הנבואה. כמו שלא הסתלקה ממנו הנהגה. והקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר בריאותיו. באמת מגיע לאהרון שכר על כל אותם 80 שנה, חוץ מאשר הכהונה. לכן הוא גם נביא, לכן הוא גם מנהיג. שלוש פעמים, אגב, הוא זוכה לנבואה לבד. בדבר השם אל אהרון, במתנות כהונה, ושהוא מקבל את האחריות לשמירת משמרת הקודש, אז הקדוש ברוך הוא פונה רק אליו. שם הוא מופיע כנביא לבדו. הביטוי לזה הוא באורים ותומים. כתוב במדרש, מה שאתה סבור שהוא מיצר, וזה המשך למה שדיברנו קודם, לא כן אלא שמח, שנאמר ורעך ושמח בליבו. אמר שאול בן רבי יוסי, הלב ששמח בגדולת אחיו ילבש אורים ותומים. תשמעו איזה יופי. הלב ששמח בגדולת אחיו ילבש אורים ותומים. שנאמר, והיו הלב אהרון. אתם שואלים את עצמכם, מה החידוש? ורחב ושמח בליבו. תגידו, אתם לא הייתם שמחים? מתי שהייתם שמחים? האח שלכם שברח, לא ראיתם אותו 60 שנה ככה לפי המסורות, ברח בחמת חרב פרעה, והנה הוא חוזר, 60 שנה. כל כך בדברים עברו כאן, במצרים, עלינו, וגם עליך בטח. לא הייתם שמחים. הלב שלכם לא היה מתפקע. אז מה זה מה שכתוב כאן? הלב ששמח בגדולת אחיו, ילבש אורים ותומים. התשובה היא כמעט כמו שאמרנו. שמחת הלב נבעה לא רק מאותה הרגשה אנושית נכונה, ודאי שהוא שמח על המפגש הזה. אין ספק. אלא לא פחות מכך, וזה הדגש, הוא שמח על הגילוי. הרי כשהקדוש ברוך הוא שלח אותו, איך אהרון, הנה אהרון אחיך הלוי יוצא לקראתך. איך אהרון הלוי יוצא לקראתך, איך אהרון יודע לצאת לקראת משה, להר חורב, הוא נמצא במצרים.
שעובד נמצא במדיין או בהר סיני באותו זמן, אבל הוא חוזר למדיין ושב עוד פעם. זה מאות קילומטרים. איך הוא יודע? שליחים, איך הוא יודע? קיבל נבואה. בנבואה נאמר לו לצאת לקראת אחיו, להר חורב, לפגוש אותו שם. ומה יקרה שם? נאמר לו, בנבואה נאמר לו, שאהרון מקבל את שבט המנהיגות. וכשהוא בא לפגוש אותו ורעך ושמח בליבו, השמחה שלו העצומה היא על זה שאחיו זוכה לרשת ממנו, לקבל ממנו את מקל המושלים. להיות הנביא, זה שיוביל את עם ישראל וזה שיקבל את התורה. לכן מן המקום הזה, מתוך ההתרגשות הגדולה הזאת, שאחיו הצעיר ממנו, שכפי שאמרנו, שגם לא נסע במסע העם כל אותם שנים. לכן, הלב ששמח בגדולת אחיו, ילבש אורים ותומים. ברמנן שואל, מה? אז אורים ותומים זה אחד משמונה בגדים, לא? ברור שזה אהרון ניסה, מה המדרש אומר? הלב ששמח בגדולת אחיו, ילבש אורים ותומים. ברמנן, למה הוא לובש אורים ותומים? כי אנחנו קוראים בפרשה, שאחד משמונת הבגדים זה אורים ותומים. לא, יש קשר בין הדברים. כי הדין הוא באורים ותומים שני דברים. א', האורים ותומים הם היו ההנהגה של עם ישראל. כמו שכתוב בספר במדבר, ולפני אלעזר הכהן יעמוד, כך נאמר על יהושע בן נון, ושאל לו במשפט האורים, לפני השם. על פיו יצאו ועל פיו יבואו הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. אז בסופו של דבר, מי היה המנהיג? לא יהושע. כבר לקדוש ברוך הוא. אבל דרך מי הוא היה מנהיג? דרך אלעזר הכהן. דרך בנו של אהרון. זאת אומרת, אהרון לא נושל ממעמד ההנהגה שהייתה לו. הייתה לו הנהגה על פי השם. ישוע בן נון מחליפו של משה רבינו היה צריך לעבור דרכו. ואם הוא רצה לצאת למלחמה או לכל צעד מדיני שהוא עשה, על פיו יצאו ועל פיו יבואו. הוא יהושע וכל בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם במידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה. 80 שנה נסע אהרון במסע העם במצרים, הוא לא הודח. ההורים ותומים שלו הם אלה שמובילים את עם ישראל בכיבושה של ארץ ישראל. ולא רק הנהגה אלא גם הנבואה שהייתה איתו במצרים, וגם עליה הוא ויתר, על מדרגת נביא השם למשה אחיו, גם לזה הוא זכה. כי הרמב״ם אומר, עשו בבית שני הורים ותומים כדי להשלים שמונה בגדים, ואף הפי שלא היו נשאלים בהם. ומפני מה לא היו שואלים בהם? מפני שלא הייתה שם רוח הקודש. וכל כהן שלא מדבר ברוח הקודש ואין שכינה שורה עליו, אין נשאלים בו. כדי להישאל באורים ותומים, אהרון, אלעזר וכל הכהנים בימי בית ראשון, היו זקוקים לרוח הקודש כדי להישאל באורים ותומים. זאת אומרת, אתה צריך להיות מדרגה של נבואה, מדרגה מסוימת של נבואה, כדי להישאל באורים ותומים. ולכן ההורים ותומים שהיו על לב אהרון מכוח ורעך ושמח בליבו, מבטאים את אותו רעיון שמענו לגבי ההנהגה. אהרון הנביא לא איבד את הנבואה שלו, לא רק שלא איבד, אלא בזכות הנבואה, לכן הוא זכה לשאת על ליבו את ההורים ותומים, כי אי אפשר להורים ותומים בלי נבואה, בלי כוח הנבואה. וזה מוסיף הר"ן, שהמצווה הראשונה, המצווה הראשונה שנאמרה למשה רבינו, נאמרה לעם ישראל, נאמרה למשה ואהרון. כך כתוב. ויאמר השם למשה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כתוב ויאמר השם למשה ולאהרון. לא רק משה אלא גם אהרון הצטווה במצווה הראשונה. אומר הר"ן, ומאשר לא נתקנא אהרון במשה בהיותו נבחר לנבואה, אם היותו קודם לו, חלק לו השם יתעלה כבוד להתייחד הדיבור הראשון לשניהם. נכון אמנם שהיה הכרח
למנות את משה רבינו בגלל המשימה הגדולה של היציאה ממצרים ולאחר מכן מתן תורה, ולזה היה ראוי משה. אבל כל אותן המעלות וכל אותן השליחויות והמשימות שהוטלו על אהרון במצרים לפני שמשה חזר, אהרון לא איבד אותם. הקדוש ברוך הוא שגמל לו מידה כנגד מידה, לכן המצווה הראשונה נאמרה לשניהם. כתוב פעמים הם קיבלו נבואה ביחד, שלוש פעמים הוא קיבל נבואה לבד, לכן הוא זכה לאורים ותומים, ובמיוחד לכן הוא זכה להיות כהן לאל עליון.